זה קורה לכולנו. אנחנו חושבים שהשטח פנוי, יוצאים לעקיפה, ופתאום צץ לידינו רכב שנראה כמגיח משום מקום. ואם יש לנו מזל, הוא צופר להזהרה ומחזיר אותנו לנתיב בבהלה. אם יש לנו מזל. אז מה זה בעצם שטח מת, ומדוע הוא מסוכן עבורנו? שטח מת הינו אזור בסביבת הנסיעה שאינו משתקף במראות הצד ובמראה האחורית. בנוסף, יש תנאים בהם יכולת הראייה של מה שקורה מסביב לרכב יורדת משמעותית. התוצאה של כך, הסדר ראייה מוגבל ומידע לא מדויק שעלול להוביל לקבלת החלטות שמסכנות אותנו ואת הסביבה. BeAware היא מערכת בטיחות מבוססת טכנולוגיית רדאר לניטור שטחים מתים, אשר מיידעת את הנהג באופן ויזואלי בכל פעם שרכב או אופנוע מגיח לאזור האחורי צידי של הרכב. כאשר הנהג עומד לעבור נתיב, המערכת התריע שהמסלול אינו פנוי גם באופן קולי. טכנולוגיית הרדאר המתקדמת אינה מושפעת מתנאי סביבה חיצוניים ומספקת דיוק מרבי בכל מזג אוויר, ביום ובלילה. בחיים יש מקום לטעויות, אבל יש תחומים שבהם לא כדאי להסתכן. במקום לסמוך על המזל או על ערנות של נהגים אחרים, BeAware Blind Spot Detection, מערכת לזיהוי רכבים בשטחים מתים.